כבר יותר משבועיים שעשרות אנשים עובדים מסביב לשעון בשביל להביא אליכם הביתה את הדבר הגדול הבא. ציוד מיוחד הוא טס לארץ והכל נבנה כאן, באולפן בנווה אילן. 8 מצלמות, 550 קוביות, 24 פלזמות, עשרות מטרים של רשת לד, מאות פנסי אפקטים. פייר? המסיבה הכי טובה בעיר, אבל היא סגורה. רק באינטרנט. מדובר בפורמט חדשני, פעם ראשונה בארץ ובעצם בכל העולם. פסטיבל המוזיקה הראשון בעולם שהוא פסטיבל וירטואלי. כל האומנים מופיעים בלי קהל, מופיעים הביתה בשידור חי באינטרנט, והקהל שבבית בעצם נכנס בחזרה לאולפן דרך המצלמות, דרך הוויבקאמים שיש להם בבית, ובעצם משתתף בהופעה. בעצם האומן רואה את הקהל על גבי הלדים שאת רואה כבר מסביבך שעומדים ב-270 מעלות. זה בעצם הופעה פרטית. את יושבת בבית, תחשבי שברי סחרוב מופיע עבורך בלייב. שואת בבית עם חבר. פריי עבורכם. אבל שלא תחשבו שהיה קל לשכנע את האומנים להשתתף בניסוי הזה, הופעות חיות בלי קהל חי. כשהודעתם לאמנים על הפרויקט הזה, סמכו לקחת בזה חלק, הרימו גבה, כי יש גם את הפחד הזה שאין לך קהל. זה קצת מפחיד, לא? האומנים חשבו שאנחנו עזועים. אני חייב להודות. יש פה בעיית אנרגיות, אבל תהיה, תראי. הולכים להיות פה 250 אנשים שאת רואה את הפרצוף שלהם. את רואה את הפרצוף שלהם בסוג של קלוזה, שאת זה שום אומן לא רואה בהופעה. גם אם זה בזאפה קטן או אם זה בקיסריה גדול, אתה לא יכול לראות פרצופים. ולא רק הפנים שלכם יופיעו על מסכי הענק, כמו שדור הפייסבוק רגיל באמצעות המחשב, תוכלו גם לעשות לייק. יהיה הכל. בדף שלנו, בפסטיבל ווליום באינטרנט, בעצם כשהם יראו את ההופעה, הם יוכלו לעלות כל מיני אפליקציות, מצד אחד להדליק נרות, מצד שני למחוא כפיים, למחוא כפיים בכל מיני צורות, זאת אומרת, יש כפיים שהן יותר מהירות ויותר איטיות, שריקות, והלאה והלאה, ועוד הפתעות, את זה תחכו ותראו. אז יש פה בעצם גם זמר, גם זמרת, גם להקת השנה, זאת אומרת, את כל ההרכב הזה, ואת האומנים שלדעתנו הם הכי up to date, והם הכי עכשוויים שעושים דברים במוזיקה הישראלית שכאילו באים להופיע פה עבור הקהל, וזה בחינם. את רואה הופעות במשך שבוע, במקום ללכת ולשלם כרטיסים, בחינם. לא צריך כרטיסים. בייביסיטר, למי שצריך. לא צריך להסביר להורים, לא צריך מתי חוזרים. כל ערב עד כמעט אחת בלילה. היום למחרת הולכים לבית ספר, אין טל לנסוע, לחזור, איך תיסע, איך תחזור, רחוק, מסוכן, מה יקרה, לא יקרה. שבו בבית, תראו, תסתלבטו, תביאו חברים ותיהנו. We'll be right back.